ויאמר אדושם אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם ונתנו על ציצית הכנף פתילת תכלת והיה לכם לציצית וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדושם ועשיתם אותם ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדושם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אני אדושם אלוקיכם.